מערכת החינוך במגזר הדרוזי זוכה להצלחות בשנים האחרונות, אבל ההצלחות האלה לא ממש משפיעות על הצעירות הדרוזיות. הן ממשיכות לחפש עבודה, בעיקר בתחומי החינוך והרווחה, אף שהסיכוי שלהן למצוא שם פרנסה הולמת אינו גדול. מרכז מעשה, השייך לקרן רש"י, מנסה לשנות בדיוק את המודל הזה, את מודל החשיבה הזה. שלום יוסי מלכה, מנכ"ל מרכז מעשה. שלום וברכה. ושלום למייס מורד, תושבת בית ג'אן ובוגרת תוכנית נעורים. שלום. מה זאת אומרת לשנות את המודל? איך משנים מודל כזה? לשנות את המודל פירושו לקחת צעירות וצעירים מהחברה הדרוזית. אם כי צריך לומר, מרכז מעשה פועל בכל חלקי החברה הישראלית, בדואים, דרוזים, ערבים, בדואים דרום, בדואים צפון, כל חלקי החברה הישראלית, ולייצר עבורם את הדרמה של החיים. איך עושים דרמה של החיים? מעבירים אותם בשנת שנה או שנתיים של התנדבות, תהליך העצמה מטורף, תהליך של מסוגלות אישית, בליווי צמוד של אנשי מקצוע. הם עוברים תהליך מאוד מאוד משמעותי, שבגינו הם פותחים דלת חדשה לחיים, עתיד אחר לחיים. רגע, אבל מה שאתה אומר זה כאילו זה תלוי בנשים? זה הנשים שלא צועדות קדימה, שלא חולמות יותר, יותר לא... גבוה? זה לא בדיוק, יש כמה מגבלות שעומדות בפנינו. אחת זה המרחק, זה הפריפריה, אנחנו... התחבורה הציבורית היא לא כל כך... מחדל התחבורה הציבורית. לגמרי, כן. והשנייה זה המסורת, למרות שבעיניי זה לא סותר ולא נוגד את המסורת, אבל צריך לצאת מהאזור נוחות, להכיר עוד דברים חדשים. ולפרוץ, להתחיל לפרוץ החוצה, להבין... מה זאת אומרת, אזור הנוחות זה חינוך ורווחה? כן, אני חושבת, כן, כי יותר נוח, וגם מבחינת, אמרתי, מרחק, ו... מה את למדת? אני לומדת עכשיו הנדסת מים, שנה אחרונה. וואו, שזה יוצא דופן? זה יוצא דופן, כן. ומה הביא אותך לשם? הביא אותי לשם... למתוח את החלום לעוד כיוונים, לצדדים. זה שנת ההתנדבות שעשיתי במרכז מעשה בתוכנית נעורים, זה תוכנית במגזר הדרוזי לבחורות, ו... את יודעת, המפגש עם האחר, לשמוע על עוד דברים אחרים, ולנסות לפרוץ החוצה ולראות עוד... מה עניין אותך? עניין אותי שאני רוצה לעשות משהו אחר. אני רוצה ללמוד משהו אחר. אני... הסקרנות, זה פשוט לעזור להן למצוא את הסקרנות שלהן, וללכת בעקבותיה. אנחנו כל הם עוברים תהליך. לא להסליל אותן לצמצום כזה. נכון, כל כך צריך להבין, זה פרויקט מאוד מאוד גדול, בתמיכה של משרד ראש הממשלה, משרד החינוך וג'וינט ישראל. הוא פועל ב-14 יישובים, לוקחים בו חלק 3,500 צעירים וצעירות מהחברה הדרוזית. מה שמאוד בולט בתוכנית הזו, זה אנשים. אנשים הם כוח עולה בחברה הדרוזית. תביני, יש רק... הם תמיד היו למעלה. הם לא בעלייה, הם תמיד כוח. 4,600 סטודנטים בחברה הדרוזית. זה לפני עשור, הם היו חצי מזה, אולי אפילו פחות. 65% זה סטודנטיות. סטודנטיות דרוזיות. המפתח הוא תהליך שהן עושות בתוך החברה הדרוזית של העצמה. אם בחברה המסורתית הדרוזית, הגבר הוא המפרנס המרכזי, אישה צריכה להיות בתפקיד נוח, בתוך הבית, לגדל את הילדים, פתאום נפתח עולם. נפתח עולם, אנחנו פותחים עולם חדש בפני הצעירות האלה, אנחנו מפגישים אותם. בדיאלוג עם הקהילה? תמיד, בדיאלוג עם החברה? תמיד, לגמרי. אולי הם רוצים להיות אחראים לשבר, לא? לא, לא. בתוך הקהילה. תראי, מה שנורא מעניין בעניין הזה, זה שאפילו המנהיגות הדתית, השייח, מעורב מאוד בתוכנית שלנו, נותן לנו רוח גבית. המנהיגות הפוליטית בוודאי נותנת לנו רוח גבית. מה שעוזר לנו בעצם לייצר תהליך מאוד מעניין, אם אמרתי, בעיקר אנשים, אם כי לוקחים חלק בתוכנית גם גברים, ההצלחות הגדולות זה דווקא אנשים. הסיפור של מייס הוא לא יוצא דופן. 70% מהבוגרות של מרכז מעשה הולכות להשכלה אקדמית, רבות מהן בוחרות ללכת שלא לתחום ההוראה והחינוך. איך זה עם החברות שלך, מייס? גם, כמוני, בחרו, יש אלה שבחרו ללמוד חינוך, ויש כאלה שלא. אבל אני... טוב, חינוך זה נפלא, בואו שלא עוזר. זה נפלא, ברור. לא. אז מה קל צמצום התחומי? אבל אני כן, אני בתור סטודנטית להנדסה, אנחנו רק שתי בחורות על 30 ואיזה 40 גברים, והשנייה יהודיה, כאילו זה גם במגזר היהודי, זה לאו דווקא ערבי. נכון, זה עניין מגדרי, נכון. מקצועות ההנדסה ומקצועות הטכנולוגיים הם עניין מגדרי בעייתי. שבחרתי לעבור להנדסת מים, הרי התחלתי ללמוד ביולוגיה. שאני וההורים שלי שמענו כל מיני, זה תהיה לך קריירה תובענית, זה מקצוע גברי, והחלטנו, את יודעת, וגם הם תמכו
בהחלטה שלי. אז זה בדיוק העניין, הנה, זה העניין. התמיכה חייבת להיות גם כן, מהבית. כן, לגמרי, אי אפשר. חד משמעית. אנחנו יודעים את זה, ולכן ההורים, המשפחות, הם חלק מהתהליך שהצעירים האלה ומה עוברים. ומה יקרה פתאום אם אנשים ירוויחו יותר? מה יקרה בתוך הקהילה? אני לא יודעת, אבל לא חושבת שזה אמור להיות מכשול או מחסום. זה כבר לא. לא, אני לא יכולה להגיד לך, אני לא ניסו. אני יודעת מהמהלך הפמיניסטי שיש נקודות שזה לא... כן, יכול להיות, אבל... לא, יש שם בתוך החברה הדרוזית, יש תהליכים לא פשוטים, צריך לומר. מצד אחד זה תהליך של צמיחה, של כוח נשי, חזק, נחוש, אסרטיבי, מובילי שינוי, תדברי איתם עם צעירות כמו מייס, הם ידברו איתך על שינוי קהילתי וחברתי, אבל למשל, אחוזי גירושים הולכים וגדלים בחברה הדרוזית. יש פה איזשהו סוג של... משבר לא פשוט. אני מאמין שבסופו של דבר גם הגברים יצטרפו לתהליך. יותר ויותר מהם יחליטו לשרת בכוחות הביטחון זה בסדר, אבל יש קריירה מגוונת אחרת של השכלה אקדמית. מה באמת, מסתכל. איך זה משליך על שאר תחומי החיים, השינוי הזה? זה משליך. אתה חושבי שזה כן מאיים באיזשהו שלב, אבל זה השינוי בתפיסה התודעתית. שצריך גם בתור בחורים, לא גם בחורות, שהם צריכים לעבור. אנחנו גם צריכות, רוצות להתפתח. אנחנו גם רוצות להגיע להייטק ולכל מיני תחומי הנדסה ומקצועות פרקטיים וטכנולוגיים. אני מאוד מודה לכם על השיחה הנעימה הזו. איזה כיף. עוד הערה אחת. כדי להשלים את המהפך הזה, הממשלה חייבת לפתוח יותר מרכזי תעסוקה בסמוך ליישובים דרוזים. זה חובה משום שצריך. ולתקן את מחדל התחבורה. נכון, בהחלט כן. אני מאוד מודה לשניכם. תודה רבה.